מתנצל בסוג מה שלא ידע ולא רמה לבוא כמו זה חי. נשאל את השאלה. אחי זו הרצו של יהודי, שהוא יסדות יין עד כדי שלו. ומה נשתנה פורים בעיני יהודי יותר מכל חג אחר? עונה על כך הגאון רבי שמואל רוזוב סליחה. בדרך לשם, יש מדינה, יש ידידים טובים. מדי פעם אחת בנקטם, עוברים ליד בית גדול, השם מתוכו בקוץ ללי תזמור. וניחר היה כי יש שמחה גדולה בבית גדול. הגידם שמע את התפילים הלבנים, וחשקת נפשו להיכנס אל הבית ולשמוח עם החוק הזה. אלא מחברו החדש לא שמע מאומה, ולכן גם לא רצה להיכנס. זימנו להיכנס בתוך הבית פנימה. רבטסים השמחה, שמחנות ארוכים, כל טוב. אנשים רבים ססים ושמחים, ותזמורת מעולה מנגנת בכל עוד. כל השומע רופד ומפזן בשמחה. שהגידם שומע ונפשו כמאה, לרקוד ולשמוח, וחברו אינו שומע וממילא אינו רופד. מה עשה הגידם? לקח מעל השולחן בקבוק יין משובח, השקע את חברו הטוב, ועד מהרה בעל היין את פעולתו, והחירש פתח מבחול הלב. ואז הוא שאל ברור מאליו. פורים אינו יום חדוש ונפלא, וביום זה הנפש הטהורה מתמלאת ברצון לשמוח שמחה אמיתית, שמחה של מצווה. אלא שהגוף אינו מבין את חשיבות היום, ואינו חש בשמחה הגבוהה. משום כך משקיעים את הגוף ביין, ועל ידי כך מתמלא הגוף שמחה, ושמחה גם הנפש הטהורה. פורים שמח.